חברות וחברים, שלום, כאן בועז פיילר עם ה-29 לינואר, תחזית אסטרולוגית יומית ליום שישי, ירח היום במוזניים, ירח כיפי מאוד, במשולש לשמש, שזה זמן שהוא בעיקרון זמן אופטימי וכיפי ונעים, אבל מה שמאוד חשוב בו זה שאנחנו נמשיך להיות אסרטיביים ונמשיך לקחת הזדמנויות שניקות בדרכנו ולא נרים רגל על רגל בנונשלנטיות מוחלטת. יותר מאוחר היום יש 150 לנפטון, זה זמן שבו אנחנו יכולים להתבקש על ידי הסביבה לעשות הרבה למען אחרים, וזה בסדר. כל עוד אנחנו שמים את עצמנו אי שם במקום מספיק גבוה בסדר העדיפויות ולא מבטלים את עצמנו, זה אספקט שיכול לגרום לקצת התנהגות קורבנית, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה, אנחנו רוצים להעריך את עצמנו ולדעת שרק בגלל שאנחנו שמים את עצמנו במקום בריא ונוח ונכון, אנחנו יכולים לדאוג לכל אותם האחרים לאורך זמן, לאורך שנים, ולהמשיך לתת להם את מה שאנחנו יכולים לתת להם. בערב, יש לנו ערב מאוד נעים עם משושל שבתאי, זה זמן שאנחנו יותר מפוקסים, יותר אחראיים, יותר מאופקים באיזשהו אופן, אבל זה גם זמן שבו הדברים זורמים יותר בכלילות ויותר בנועם, אין חיכוכים והכל מובן. יש הרגשה של רצינות שהיא מובנת או בגרות שהיא מובנת וזה טוב. הלילה, אם אנחנו מתכוננים לצאת היום בלילה, יכול להיות קצת בעייתי מבחינת דרמות מיותרות, אז להיזהר, לא לשתות טיפה יותר מדי ואז להיות דרמטיים יתר על המידה, יש מרובה לפלוטו מרקורי, ככה בסביבות 11 בלילה, זה יוצא פחות או יותר 4 אחרי הצהריים בחוף המזרחי של ארצות הברית, אז זה באמת זמן הרבה יותר רגיש וצריך להימנע מדרמות. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו אחלה של שבת ואחלה של סופש, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.